אני זוכרת שהכתיבה הייתה כמו אחוזת אמוק. הייתי כותבת ולא זוכרת מה כתבתי. כתבתי שם את נשמתי, את כל התחושות, לא רק התחושות של הכאב הפיזי שגומר אותי, גם השאלות הקיומיות שהתחילו להיוולד מתוך הגעגוע והכאב. כתבתי וכתבתי וכתבתי 7 שנים. זה החזיק אותי כי שפכתי את הלב, התחלתי לחלום חלומות מאוד משמעותיים, עם תובנות לא מהעולם הזה, אפשר לקרוא לזה ככה. בו זמנית שהייתי כותבת, הרגשתי שאני כותבת עם הנשמה ביד. הכאב היה כל כך עוצמתי, אבל האהבה שהרגשתי הייתה גם כל כך עוצמתית, שאמרתי, אהבה לא מתה. התחיל להיוולד בי איזו תחושה שאני לא יכולה לשמור את התובנות שהכאב לימד אותי לעצמי. למדתי שהפחדים שלי רצים הרבה יותר מהר ממני, וגם אם אני אברח מהם, הם ישיגו אותי תמיד. ואז אמרתי, טוב, בני 1000, אני צריכה ללמוד לחיות איתכם גם. בוא נשב ונשתה קפה ונגמור עם העסק הזה. התובנה הכי גדולה זה שכאב וגעגוע אינסופיים יכולים להתקיים עם אהבה ואושר אינסופיים. לא הפסקתי לצחוק, לא הפסקתי להשתעשע עם הילדים, ואחרי רגע של שמחה ושל אושר אינסופי, הייתי שואלת את עצמי, תגידי לי, מתה לך ילדה? איזה מין אימא את שאת גם שמחה? אסור לך. אבל בגלל שהייתי במוד של כנות, שכבר לא יכולתי לחזור אחורה ולשקר לעצמי, אמרתי, לא, את גם שמחה ואת גם שבורה. הלוואי והיה לי מישהו שהיה כותב מה שאני כתבתי, ויכולתי לקרוא את זה בזמן אמת, שנייה אחרי שהילדה שלי מתה. החיים שלי היו לא פחות כואבים, יותר שלווים. אני רוצה לקום בבוקר, טוב לי. אני שמחה עם החיים שלי. אני עצובה, אני מתגעגעת, ואני שמחה